לא, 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 סליחה, כל המקבץ הזה של אבנים, אני צריך לחזר אותו. כולם עיניים אליי, כולם עיניים אליי, כולם עיניים אליי. כל הילדים עיניים אליי, כל הילדים. אביב. לא, לא. עכשיו רק יד אחת. כל הכבוד, כל הכבוד. עכשיו שימו לב, לא מדברים. בואו עכשיו נחזיק עם שתי ידיים במקום ונלך אחורה. צעד לאט, לאט. אם כולנו נתקום בדיוק אותו דבר וניתן כמה שצריך, יהיה לנו מה זה כיף ביחד ברגע שמישהו מתחיל לעשות חוכמות. מרוצה מהמפה, תגידי להוריד על הרצפה. רגע. כן. רגע. היא מורה, היא אף פעם לא מרוצה. לא, כן. לא, זה בעיה. אבי. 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 אבי.
היה אדם בשם חכם אל במר עלה שהיה אדם חכם. הוא אמר, אני רוצה שוויון בין גברים לנשים, אני רוצה שיהיו מחירים נמוכים לאנשים בעם. אבל באותה תקופה, כאשר היו לא הייתה הפרדה בין דת למדינה, זאת אומרת שמה שהיה לפי הדת היה גם אלה היו החוקים, וכשמישהו מציע חוקים שונים הוא גם כאילו כופר בדת. קצת בעייתי, שלדברים להשתנות לך. אז אותו אדם התחילו לרדוף אחריו. עכשיו, אחד מה... מתן! אבל הבן אדם הזה האמין... שלום, אתה בא אליי. האמין ש... גם אתה, דניאל. שהאדמה לא שייכת לאף אדם אלא לאלוהים. ושבני האדם שווים. מתן? ושיש לתת כבוד ושיש להתייחס לטבע בכבוד והמון המון ערכים טובים וחיובים. והוא שלח, שליחים שהסתובבו, הרי איפה אמרנו שהוא היה? באיזה ארץ? מצרים, נכון מאוד. הוא שלח אנשים לארץ ישראל, הוא שלח אנשים ללבנון, לסוריה. עכשיו, אחד מהשליחים שלו בלבנון, קוראים לו זרואזי, והוא הכריז על עצמו כבן האל. ואז, כבנו של אלוהים, כן, הוא החליט שהוא הבן של אלוהים. חכם אל במר עלה, החזיר אותו חזרה וקלה אותו, כי הוא עשה שם לא טוב לדת החדשה שהוא ניסה להוציא, ונהיה לדת הזאת שם גנאי. הדרוזים כי הם משוגעים כמו הנביא המשוגע, וזה הכינוי שתפס, ומעשה זה היה השם שלהם. אם היו יכולים למצוא שם אחר, אם אינני טועה, הם היו קוראים לו אל מאוחדים, המאוחדים. וכך נולדה להם דת חדשה, שבהתחלה נרדפה, ולפני כ-20 שנה אחרי שהיא קמה, נסגר השער ואף אחד לא יכול יותר להצטרף לדת הזאת. הדת הדרוזית קמה, ואנשיה עזבו את מצרים בגלל שאמרנו שמי שמשנה את חוקי הדת, גם כאילו משנה את חוקי השלטון, ולא רוצים אותו שם. לכן הם עזבו את מצרים, והתיישבו בלבנון, ובסוריה, ובארץ ישראל, בין היתר על הר הכרמל, וגם בגליל העליון. אחד מהכפרים שלהם הוא חורפש, ולשם אנחנו נוסעים עכשיו. איזה כיף לנו, אנחנו נוסעים לכפר דרוז.
לא, היא עושה חצי מכל דבר מהשוקולד הזה בבלב הזה? אה. אי אפשר במקום כזה לשאול כל אחד מה הוא רוצה, זה לא...